adesso. Resident Evil 1 Remake. Ska fare un testo di collezione. Al Palm de Stein. Vei ai tali Medina. Che Ma un mer Beach Boy. Invitations e lifnei e lì. Medina shel Matthews. Guy. Vaftakha. Guy. אני זה לא הולך ככה, השיר הולך ניצוצות. אני צחתי. מה זה קליסטה אופית? גיא. אה, מה? אני זורם. גיא! גיא! לא, לא זורם, אני אשחק סינגל פלייר. גיא! גיא! אני אשחק סינגל פלייר, מה לשחק? אני רוצה לשחק עם מה? לא יודע. סלנדרמן. סיילנט היל? סיילנט היל אחד המפרידים. טרנסופוביה! איזה? טרנסופוביה! טוב. טוב שלא הפכת את כולנו למכה. תקליט את זה, תקליט את זה, גיא. זה באמת בן גיר, אתה מבין.